יו, אני רוצה להרים כוסית זו כאן עם המורה האהובה עליי. צילי, שחקי אותה! מורה סוכר, אני מחליט מתי השיעור נגמר. בלעדייך אין לי שום בגרות באזרחות, פלורליזם והסכמיות, המגן בנוי רק משחיתות, כל מה שצריך זה התחנפות. יו, את לא כאן כי את מתאמנת, בסוף תעשי לי ספוט בבנץ'. אני לא כאן, נו תתחילי את המתכונת, אבל הרב אמיר לא נותן, מבטיח לא להעתיק בבגרות לעולם. לכי תבדקי הטלפון מוכן, מגיע השיעור אני תמיד כאן מוכן, כי את מלמדת אין מצב ששן, והם אומרים לי שחבל עליי, מסבירים לי שזה לא כדאי, שואלים אותי עד מתי, כי יש עוד את כל השיעור לפניי. מורה סוכר, אני מחליט מתי השיעור נגמר, בלעדייך אין לי שום בגרות באזרחות, פלורליזם והסכמיות, המגן בנוי רק משחיתות, כל מה שצריך זה התחנפות. יו, יו, צלילה, צלילה. צלילה. מה זה הרב שמעון? למה אתה מבואס?